שלום, אני דוקטור עמוד זיווה, והיום אני רוצה לדבר איתכם על צומות. צומות התגלו בשנים האחרונות כאחת מצורות הריפוי היעילות ביותר הידועות לאדם. מהשמנת יתר, סכרת, אלצהיימר, סרטן ועד האטת תהליך ההזדקנות בעצמו. סשן ניקיונות ברמה התאית העמוקה ביותר. טיפול בסכרת נעורים ובסכרת מבוגרים. רענון של קהילת חיידקי המעיים והחלפתם בקהילת חיידקי מעיים פחות דלקתית ויותר מועילה לבריאות. התחדשות של נוירונים במוח. חידוש ורענון של המיטוכונדריות, תחנת הכוח של התא. הפעלה של תאי גזע ורענון הרקמות והאיברים. מדי יום מתפרסמים בכתבי העת היוקרתיים ביותר של המדע. מאמרים שמראים שצורת הריפוי הביתית והפשוטה הזאת היא עולה ביעילות שלה על התרופות היקרות ביותר שהצלחנו לייצר. הצטרפו אליי למסע מרתק בגילויים המדעיים החדשים בתחום החם והמרתק הזה, ותקבלו כלים מעשיים שיעזרו לכם להשתמש בכלי הזה, בתנאים שלכם, בבית שלכם, ובלי להיות רעבים כל היום.